חודש טוב ומבורך. אנחנו משתדלים כל פעם לא לדלג על שיעור, וזה ממש בריצות ובכל מיני זירוזים, אבל צריכים לעשות את הדברים כמה שיותר בעקביות. אנחנו נמצאים בתחילתו של חודש אב, ואומנם החודש הזה עדיין לא האיר במלוא אורו כפי שהוא בשורש, אבל אנחנו מאמינים ובטוחים וודאים שזה קורה, ואנחנו כבר רואים ניצנים של השינויים הגדולים האלה בהיסטוריה. כבית הימים של ימי המצרים עומדים מול כבית הימים של חודש תשרי, בין ראש השנה ליום שמיני חג עצרת. כלומר, יש כאן הקבלה שבכוונה הבאתי אותה, בין 22 הימים, כולל, כן, שמיני חג עצרת, לבין ימי בין המצרים, שהם גם כן, כולל הימים, 22 ימים. וצריך להבין שחכמי הסוד, אם הם קישרו בין הימים האלה והאלה, זה אומר שיש מן המכנה המשותף ביניהם, ואנחנו צריכים לדלות מההשוואה הזאת בין הימים, בין ההקבלה הזאת, את השיעור הפנימי, את המסר שיוצא מהקשר בין הימים. לפי חשבון זה, הימים שמראש חודש אב ואילך, כלומר מהיום, עומדים לעומת ימי חג הסוכות. זאת אומרת שאם ימי בין המצרים זה כל התקופה מ-17 בתמוז עד 9 באב, וזה מקביל לבין ראש השנה לסוף סוכות, זה אומר שהיום אנחנו מתחילים בעצם חג הסוכות. הבנתם? זה בדיוק בהקבלה, זה אותם ימים. זאת אומרת שראש חודש אב יש בו מיום טוב ראשון של חג הסוכות. וזה הרמז הגנוז בצירוף החודש ה-ו-י-ק. אתם שמים לב ששם הוויה הפוך, אבל לא באופן מוחלט, אלא רק החלק הראשון הפוך, והחלק השני, י' וה', זה אותיות שהן בסדר הנכון. זה אומר שיש כאן רמז, למדנו כבר כמה פעמים, שצירוף שם הוויה שמופיע בכל חודש, בא להורות על המנגנון הפנימי שזורם, על האנרגיה הפנימית שזורמת במשך החודש הספציפי הזה. מבחינתנו, אם יש לנו בעצם אותיות ה, ו, י, ה, זה אומר לנו קודם כל שהכלים עומדים לפני האורות, בגלל שהסדר הנכון הוא י, כ, ו, כ. וגם בכלים עצמם יש היפוך, במקום ו-כ זה ה-ו. אבל בחצי החודש אנחנו חוזרים לסדר שמופיע דרך האותיות י' ו-ה. זאת אומרת שב-15 לחודש אב, חצי החודש, ט' באב, יופיעו בעצם שתי האותיות י'-ה. שיוד ה' זה בעצם האותיות של החוכמה והבינה, שהם רמז למה שאנחנו צריכים כדי לבנות בכלל בית פרטי, חתונה, ובית כללי, חתונה בין הקדוש ברוך הוא לבין כנסת ישראל, שזה גם כן גילוי של אותיות יוד כ' בעולמנו, כשהקדוש ברוך הוא בעצם נושא לאישה
את קלתו כנסת ישראל. עכשיו, מאיפה יוצא הצירוף הזה? היי וו יוד קה, יוצא מהפסוק בספר דברים, בספר שאנחנו מתחילים אותו השבת, בעזרת השם, פרק כף זין, פסוק ט', הסקט ושמע ישראל היום, שתיבת הסקט רומזת לחג הסוכות. כלומר, אתה יכול לקרוא במקום הסקט, הסוכות. במילים אחרות, אנחנו מתחילים היום את חג הסוכות, שבתקופה שקודמת לחג הסוכות שאנחנו ניפגש איתו בחודש תשרי. מה זה אומר? אז יש הקבלה בין הימים. כלומר, שאותם כף בית ימים של בין המצרים, מיוד זין בתמוז עד תשעה באב ועד בכלל, מקבילים לכף בית הימים שמראש השנה עד שמיני עצרת ועד בכלל. ולפי זה, התכונה הפנימית של הימים הפותחים את חודש אב היא תכונה של שמחה. שהרי איך נקרא חג הסוכות? זמן שמחתנו. זאת אומרת שהיום, בפנימיות העולמות, מתחילה תקופה של שמחה. למרות שבחיצוניות אנחנו רואים וחווים תקופות של אבל, של חורבן. למה? כי פשוט כשהאנרגיה גדולה מאוד, כגודל הפספוס שלה, כך גודל הצער. במילים אחרות, החודש הזה מתחילת בריאתו, כי הזמן הוא בריאה, מתחילת בריאת הזמן היה אמור להיות החודש הגדול ביותר, לכן הוא נקרא אבא, חודש אב. אלא שבגלל הגודל שלו והחיסרון שלנו כמקבלים לקבל את האור הגדול הזה, נוצר פער בין האידאל הגדול לבין היכולת שלנו להכיל אותה, ולכן זה גורם למשבר, גורם לשבירה. מה צריך לעשות? אז בינתיים מה שהקדוש ברוך הוא עשה זה שהוא הוריד את הווליום של האור הגדול של חודש אב. במשנה זה מופיע בתענית כבב, ממעטים בשמחה. מי שנכנס אב ממעטים בשמחה. כלומר, הקדוש ברוך הוא מעשה, הוריד את הווליום של השמחה. אבל אתם מסכימים איתי שזה מצב לא נורמלי. אנחנו היינו אמורים להגביר את היכולת שלנו לקבל. אז בינתיים, בגלל שאנחנו לא עושים את זה, אז מורידים את הזרם החשמלי האלוהי. במקום להגדיל את היכולת שלנו להכיל. אבל שתדעו לכם, זה מה שצריך לעשות. ואנחנו גם, בעזרת השם, בסיום השיעור, נאמר איך עושים את זה, איך מגבירים את היכולת שלנו לקבל את מה שהקדוש ברוך הוא תכנן לתת לנו. ושמשום מה לא היינו מסוגלים לקבל, ולאט לאט, עם התקדמות ההיסטוריה, אנחנו מתקנים את המצב הזה, והכלים שלנו יותר ויותר מוכשרים כדי לקבל את האור הגדול. אז אני חוזר, התכונה הפנימית של היום ושל כל החודש הזה, זו שמחה גדולה, אלא בגלל שאנחנו לא מסוגלים לקבל אותה, אז זה הפך להיות בחיצוניות, כלומר בתוצאה, חורבן. ממש כדוגמת ימי השמחה בחג הסוכות הנקרא זמן שמחתנו. ומכאן, למה שקבעו חז"ל במסכת תענית, כבב עמוד ב', מי שנכנס אב ממעטים בשמחה. לא בגלל שזה לא חודש שמח, אלא בגלל שהקדוש ברוך הוא דואג לנו, כי שהוא נותן לנו את מלוא האור, אז אנחנו קצת מסתנברים. אז הוא לטובתנו הוריד קצת את הווליום של האור, כדי שנתרגל לאט לאט לקבל את האור בצורה אמיתית, ולכן גאולתם של ישראל, אומרת הגמרא בירושלמי ברכות, היא דומה לעלות השחר. שלא מקבלים את האור של השמש בבת אחת, אלא השמש זורחת לאט לאט, בעקביות. והביטוי של הגמרא שמה, כמעה כמעה, כך היא גאולתם של ישראל. עכשיו אתם מבינים למה? כי כשיוצאים ממערה לאור, יכולים להסתנבר.
במיוחד כשאנחנו במערה הזאת כבר יותר מ-2000 שנה. אז לאט לאט אנחנו יוצאים מן החושך אל האור, ולא במעבר חד, אלא בהדרגתיות, כדי שנתרגל לאור. הבעיה בסגנון הזה היא שככל שאנחנו לא רואים את הדברים בבת אחת, ככה אנחנו גם מסוגלים לפספס אותם. כלומר, אם הייתי רואה את הילדים שלי גדלים בבת אחת, מגיל אפס הייתי רואה את הבן שלי בן 18, הייתי אומר, וואו. אבל ברגע שהבן שלי גדל יום יום לאט לאט בבית, אני לא שם לב לגדילה שלו. אותו דבר בגאולה. אם היינו רואים גאולה ניסית בבת אחת, כולם היו אומרים, וואו. אבל בגלל שהגאולה באה כמעה כמעה, הרבה אנשים מפספסים אותה ועדיין מבקשים גאולה שלמה. שצריך לבקש, אבל אנחנו לא רואים את כל השלבים של אותה גאולה. ולכן יש שם אנשים שהגיעו למסקנה שכל עוד ולא הגיע מלך המשיח, לא מדובר עדיין בגאולה. וזאת טעות חמורה ביותר, וגם על זה צריך לתת את הדין חז ושלום לפני הקדוש ברוך. למה? כי נתתי לך גאולה, היא כבר החלה ואתה עדיין כופר בה, ואתה אומר שהיא איננה. זאת כפיות טובה כלפי קודשא בריך הוא. כלומר, שלא מדובר כאן בהשוואה חיצונית או באינפורמציה חלולה, אלא שחכמי הסוד באים לעזרתנו, שנדע להעמיק בתודעתנו איך להתייחס לימים הללו מראש חודש אב ועד תשעה באב, שהמיעוט בשמחה חייב להיות פועל יוצא של השמחה שאנו מפסידים באותם ימים. במילים אחרות, אני לא רק צריך למעט בשמחה, אלא אני צריך לדעת שהמיעוט בשמחה נובע ממקום שהוא ריבוי שמחה. ובגלל שאני חלש, אז אני ממעט בגילוי הגדול שאמור להיות לפי המקור, לפי השורש של החודש. ולכן זה לא מצב נורמלי. לכן אני כואב בגלל שאני לא מסוגל לקבל את האור. כלומר, על מה אנחנו צריכים לבכות? על עצם העובדה שאנחנו חלשים ולא מסוגלים להבין, להפנים ולהיות בעצם בכלים הגדולים שמסוגלים לקבל את האור. דוגמה לדבר, חכמנו זיכרונם לברכה שלא כמונו, כשהיו פותחים ספר ומדפדפים ולא מבינים שיעור, הם לא היו עושים כמונו, מדפדפים עוד. אולי אני אמצא שיעור אחר שיותר קל לי, ואם לא אז אני סוגר את הספר ופותח אחד אחר. לא, הם היו יושבים ובוכים כל הלילה, למה אני כל כך סגור, סתום, עד כדי כך שאני לא מבין את דברי חז"ל בספר הזה. למחרת בבוקר היו מתעוררים, ואחרי תשובה ובכי של כל הלילה, היו פותחים והכל היה נפתח והיו מבינים את הטקסט. כך בדיוק אנחנו היום. לא סתם לפקוד בגלל שאין לנו בית מקדש, אלא לפקוד בגלל שאנחנו לא מסוגלים לראות את האורות הגדולים שקיימים כבר עכשיו, ובגלל שאנחנו עיוורים ברמות שונות של עיוורון, אז אנחנו לא מסוגלים לראות את האור. אני אומר עכשיו דברים מאוד חשובים, וזה אומר במילים אחרות שמי שגדול באמת היום רואה כבר גאולה בזמן שרוב האנשים רואים רק חושך וגלות ודברים רעים. וזה ההבדל בין אדם גדול לבין אדם קטן. אדם קטן תמיד בוכה ומתבכיין, ולמה? ולמה? אדם גדול אומר לו, תשמע, אנחנו כבר בשלב גדול מאוד, אבל אין לך כלים כדי להכיל את זה. שמחה שעומדת מוכנה להופיע עלינו ושעדיין חסומה בגלל הסיבות שהביאו לחורבן. כאן המקום לומר את הסיבות, הסיבה המרכזית, שנאת חינם. כלומר, חוסר היכולת לראות שאתה ואני, שאת ואני נמצאים באותו שורש. שמה שמבדיל בינינו ולא מפריד, זה רק הצורה שבה אני מגלה ושבה את מגלה.
אבל המכנה המשותף הוא אחד. וכל עוד ואנחנו לא מבינים את זה, אז באים עלינו האויבים מבחוץ ומזכירים לנו שלא אכפת להם אם יש לך זקן, אם יש לך פאה, אם יש לך כיפה או בלי כיפה. כולם תחת כיפה אחת, כיפת ברזל. לא אכפת להם. כלומר, מבחינתם אנחנו עם אחד. גם אם אנחנו בעצמנו שכחנו את זה. אז אנחנו מובלים בעל כורחנו לגאולתנו ולתיקון הפגמים שהביאו לחורבן. אפשר להסיק מכל הנאמר שמיעוט השמחה עם תחילתו של חודש אב, כלומר, תפגוש אנשים היום ברחוב, תגיד להם, נו, לא, לא, זהו, הרב אמר לנו עכשיו לא לשמוע מוזיקה, עכשיו אנחנו באבל, עכשיו אנחנו בזה, עכשיו... זה הפן החיצוני של הראייה. אבל המיעוט הזה נובע דווקא מהמשכת הכוח הפנימי המקורי של השמחה, בהקבלה לזמן שמחתנו בחג הסוכות. כלומר, למה אתה צריך לפקוט היום? כי אתה יודע למה? היית צריך להיות שמח כמו בערב סוכות בסוכה. כשאתה מזמין את החברים שלך וכיף כזה בסוכה ביום הראשון, בלילה הראשון, יש חוויה מיוחדת, נכון? ככה היינו צריכים להרגיש היום. לא הרגשת את זה? יש לך מחלה. אתה חולה. אתה לא מסוגל לראות את הדברים כפי שהם בשורש. זו הסיבה לעמידתם של הקרובים פנים בפנים בתשעה באב. כלומר, אם באמת היה יום של אבל וזמן של אבל, ותשעה באב היה יום של חורבן ואבל, לא איך אתה מסביר שהקרובים בבית המקדש היו מאורים, היו מחוברים אחד לשני במצב של זיווג, של ייחוד ביניהם? הרי אנחנו יודעים מדברי חז"ל שבזמנים של חורבן, שאנחנו לא מוצאים חן בעיני השם, מה הוא עושה? סימנו קרובים. הוא מפריד בין הקרובים, מבדיל ביניהם, ואחד נותן גב לשני. וזה סימן לעולם שלנו. אז אתם יכולים להסביר לי למה בתשעה באב הקרובים מחוברים ומתנשקים ויותר מזה? כך אומרת הגמרא במסכת יומא. כלומר, מה מלמדת אותנו הגמרא דרך רמז? רבותיי, זה זמנים מאוד גדולים. חבל שאתם מפספסים את זה, אז אתם באמת צריכים לפקוט. בטח שאתה צריך לפקוט. אתה לא יכול לשמוע מוזיקה. לא כי אסור, לא כי כתוב בשולחן ערוך. פשוט כי אתה מפספס אור אחד גדול שאתה לא מסוגל לראות ואתה טיפש כל כך. על זה תפקה, על הטיפשות שלך, על האטימות שלך. רמז לייחוד הגמור שהיום הזה משדר בתוכיותו. אותם קרובים. כי לפי החשבון הנ"ל, הרי שיום תשעה באב עומד ממש בהקבלה ליום שמיני חג עצרת. לפי החשבון שאמרנו בתחילת השיעור, מה זה תשעה באב? שמיני עצרת. אתם יודעים מה זה שמיני עצרת? שמחת תורה בארץ ישראל. זה היום הגדול ביותר בכל השנה. חכמי הקבלה אומרים שיש באותו יום זיווג בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל, שהוא הזיווג הגדול ביותר של כל השנה, יותר מיום הכיפורים. ואתה לא רואה את זה. בשבילך מה זה היום? תשעה באב. אתם מבינים את הפער? הרי שיום תשעה באב עומד ממש בהקבלה ליום שמיני חג עצרת, שגם אז נעשה הייחוד הגדול ובבחינתו האיכותית ביותר. כלומר, מה יש בתשעה באב באמת? אבל זה רק בקודש הקודשים, כלומר רק למי שמסוגל לחדור פנימה. מה הוא רואה שם? זיווג בין הקרובים. אבל כשאתה יוצא מקודש הקודשים, כלומר בעולם של עברים, מה רואים? חורבן ואבל ובכי. אתם מבינים איך זה עובד? כלומר, אפשר לפקוט בחוץ בעוד שמי שבפנים שמח. איפה ראינו דוגמה לדבר הזה? במסכת סנהדרין דף צדיק זין עמוד ב'. יש כאלה שאומרים הלוואי ואהיה ואחיה בתקופתו של מלך המשיח, ואחרים אומרים אוי ואבוי, רק שיבוא ואני לא אהיה שם. מה ההבדל ביניהם? אלה רואים את הדברים בחיצוניות
ואלה רואים את הדברים בפנימיות. על זה אומר הזוהר הקדוש, אשרי מי שיחיה באותו דור, ואוי ואבוי למי שיחיה באותו דור. באותה נימה. למה? כי רק מי שיחיה בפנימיות יראה את הגאולה וירגיש את השמחה של אותה התקרבות, ומי שיראה את הדברים רק בפן החיצוני שלהם, הוא כל הזמן יהיה רק בדאגות ובפחדים כל היום וכל הלילה. שגם אז, בתשעה באב, נעשה הייחוד הגדול בבחינתו האיכותי ביותר, כמו ביום שמיני חג עצרת. וכידוע, עיקר הייחוד בשמיני חג עצרת הוא דווקא בתפילת מוסף בזמן תפילת הגשם. כלומר, אני עכשיו הולך עוד יותר ברזולוציה מאוד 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 מדויקת. מתי ביום שמיני חג עצרת זה הזמן הגבוה ביותר? לפני תחילת מוסף. ברגע שאנחנו אומרים תפילת הגשם. וזמן תפילת מוסף, מבחינה הלכתית, הוא עד שבע שעות מהנץ החמה. כלומר, כמה זה שבע שעות? זה כבר חצי יום ועוד שעה. נכון? חצי יום זה שש שעות. במילים אחרות, בתחילת הצהריים, אחרי החצות, שם הזיווג הגדול ביותר. כלומר, עד שעה אחת אחר חצות היום, כמובן בגמרא בברכות כ"ו. ומזה תבין סיבת לידת נשמתו של מלך המשיח, דווקא ביום תשעה באב אחר חצות היום. אותה הקבלה, אותו דבר. אומרים לנו חכמים, מתי נולד משיח? בתשעה באב. מתי בתשעה באב? בדיוק אחרי חצות היום. כלומר, באותה שעה שבשמיני עצרת יש לנו שמחה גדולה כזאת, גם שם, לא סתם, בתשעה באב, אתם רואים את ההקבלה? שלעידה זו, עכשיו, מאיפה בא המשיח? מאיפה נולד? ממה נולד משיח? צריך שמישהו יזדווג עם מישהו, לא? אז אמרתי לכם, הקרובים מזדווגים ביניהם בתשעה באב, והם יולדים, מולידים את נשמתו של מלך המשיח. כלומר, מאיפה הנשמה של המשיח נולדת? מאותו זיווג שבין הקרובים. שמתי זה נעשה? ביום תשעה באב. פלא פלאות. זה אומר שבעצם הרעיון הגדול ביותר שאנחנו מכירים, משיח, מתי זה נולד? בתשעה באב. אז איך זה שאתה בוחד? כלומר, שלידה זו אינה מתאפשרת, אלא מכוח התעוררות הייחוד הקדוש והגדול, כפי שהוא מתבטא בשמיני חג עצרת, בעת תפילת הגשם. מאיפה בא הגשם? למה דווקא בתפילה הזאת? כי אתה אומר, משיב הרוח, לא משיב הרוח. משיב זה תחזיר לי. משיב מלשון רוח נושבת. צריך להיזהר מאוד איך מדברים, איך מתפללים. משיב הרוח, כלומר, אתה נותן לרוח שתנשוב, כן? שוב פעם, ואז אתה בעצם מוריד את הרוח אל הגשמיות, הוא מוריד הגשם. במילים אחרות, הרוח יורד או יורדת, כי זה זכר ונקבה, אל הגשמיות. זאת הברכה הגדולה. באותו זמן שאתה מסוגל לעשות דבר כזה, להוריד את הרוח אל הגשם, אז נולד מלך המשיח. במילים אחרות, מי הוא מלך המשיח? מי שמסוגל לתרגם רוח לגשם. מי שמסוגל לתרגם שמיים לחומר. מי שמסוגל לתרגם רעיון פנימי לחיצוני. אבל הרגע אמרתי לכם שהרעיון הפנימי הוא שמחה, נכון? מה אנחנו אומרים שהשמחה? במעונו. ואמרתי לכם ביום 17 בתמוז, איפה בוכה הקדוש ברוך הוא? בבתי בראי, בבתים החיצוניים. כן, נכון. זה נסתר מעינינו, אנחנו לא מבינים את זה. כן? עכשיו, מפני מה הוא בוכה הקדוש ברוך הוא? מפני גבה. גבה זה כבר גו, זה בפנים. למה?
בגלל שישראל איבדו את גאוותם הלאומית. כשאין גאווה לאומית בישראל, אז הקדוש ברוך הוא בוכה. לא כתוב שהוא בוכה בגלל דברים אחרים. לא להמציא. יש לנו דברי חז"ל. לכן, באותה שעה שיש תפילת הגשם בשמיני חג עצרת, במקבילה לה, בתשעה באב, אחר הצהריים, נולד מלך המשיח. ובתשעה באב אחר חצות היום, גם אם הוא עדיין לא הופיע באופן גלוי בעולמנו. לכן הנשים הספרדיות שוטפות כבר את הרצפה, עושות ספונג'ה אחרי הצהריים, רמז לזה שצריך להכין את הכלי לביאת המשיח, לא רק שהבית יהיה נקי. זאת אומרת, הם הבינו שצריך לנקות את האבק שבעצם מעבר אותנו. כל שנה הוא נולד מחדש. כן, לכן זה הפוטנציאל שלו. כלומר נולד, ואם הוא לא מתגלה, אז הוא חייב להיוולד עוד פעם. זה כאילו נולד והוא נפל. איך קוראים לה משיח? בר נפלה, הוא נפל. כל פעם זה תינוק שכאילו בא, ואם הוא לא מתממש, כמו אצל האישה, נכון? הוא נופל בצורת דם של המחזור. זה אותו דבר. כלומר, כל חודש אישה יולדת, נכון? ואם היא לא יולדת, אז מישהו שהיה אמור להיוולד מת, ולכן היא יושבת שבעה נקיים על אותו מת. לכן בסדר? לכן בחודש אב לאורך הדורות אנחנו חווים דם. נכון, נכון. לכן, צירוף חודש אב יוצא מהפסוק הסקט. מה זה הסקט בעברית? תקשיב טוב, טוב, טוב. כי אם אתה לא הסקט, אז לא תשמע. הסקט הוא שמע, בבב החיבור. כלומר, הסקט מביא אותך לשמיעה. ושמיעה בעברית זה לא רק לשמוע, זה גם להבין. שמעתי. שמעתי זה הבנתי. כמו בספרדית, entiendes. הסקט הוא שמע, ישראל היום, זה הראשי תיבות של ה' ו' י' ק'. אבל הפסוק ממשיך. מה זה היום? היום הזה נהיית לעם. איזה יופי. כלומר, בחודש אב, שאני לוקח משם את הפסוק של הצירוף של חודש אב, מודיע לנו הקדוש ברוך הוא בספר דברים, כף זין, פסוק ת', ביום הזה, בזמן הזה, נהיית לעם. כלומר, מתי אנחנו מסוגלים להתגלות במלוא קומתנו כעם בחודש אב, דווקא. דרך אגב, למה אנחנו בוכים כל כך בתשעה באב? על מה אנחנו בוכים? על חורבן בית המקדש? לא, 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 לא. זה מה שמבלבלים אתכם כל היום. זה בגלל שלא רציתם להיכנס לארץ ישראל, רבותיי. בגלל שחשבתם שאפשר ללמוד תורה בפריס. במדבר. ובאותו לילה שאמרתם אנחנו לא עולים לארץ ישראל, זה הפך להיות תשעה באב של כל הדורות עד החורבן והחורבנות. יפה, יפה. אז עכשיו צריך להפנים את זה עד שיקום דור חדש של גדולים, של רבנים, שבעזרת השם עם הקמת סנהדרין ישנו את כל הדברים, והדברים הולכים ונעשים בימינו, בעזרת השם. אני לא אומר שעדיין אפשר להיות. אמרתי שאנחנו צריכים בעולם הפנימי, אבל בעולם החיצוני המשודר כלפי חוץ, תסתכלי, עדיין האנשים לא ממש מבינים, אפילו כשאני מדבר עכשיו, יש אנשים שאומרים, אל תגזים. הבנתם? כל פעם שאני אומר שמדינת ישראל זה ראשית צמיחת גאולתנו, אז אנשים מחייכים קצת. כי הם לא מאמינים במלוא מובן המילה בדבר הזה. וגם על זה מתדידים לתת את הדין לפני הקדוש ברוך הוא. שכאמור, סליחה? אם אנחנו העם הנבחר, נכון? כן. אז למה אנחנו לא קיבלנו את היכולת, יחד עם ההיוולדות שלנו, את היכולת לראות את כל מה שיורד לנו מלמעלה? קיבלנו, אבל עד שהדבר הזה מתגלה בנו, זה לוקח זמן, כי אתה לא יכול
יש לך את הפוטנציאל של כוח הקיבולת. אבל הוא בא לידי מימוש רק אם אתה רוצה, כי אם לא, זה אונס. הקדוש ברוך הוא לא יכול להכריח אותי גם לרצות לעשות את הדבר הזה. אני צריך שזה יבוא ממך. מבינה? אם אין לי בחירה חופשית, אז זה לא נקרא רצון. זה כבר כפייה. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם. אז לוקח זמן עד שהאנשים מתפכחים ועוברים מצד כזה של המתרס הפוליטי לצד השני. זה לוקח זמן. זה קורה. שכאמור, תיבת הסקט רומזת לחג הסוכות, כיוון שמראש חודש אב ואילך מתחילים להאיר ימי השמחה של חג הסוכות. ככה צריך להרגיש את זה בעולם פנימי. כלומר, מהיום אנחנו צריכים למלא את התוכן הפנימי שלנו בשמחה גדולה מאוד. והצער נולד מהפער בין אותה שמחה רצויה לבין אותה שמחה מצויה. הבנתם? על כן הייתה מיטתו של אהרון הכהן בראש חודש אב. כלומר, אהרון הכהן מת היום. למה? מה הביא לנו אהרון הכהן? אהבה בין אחד לשני. ענני כבוד, נכון? ענני כבוד זה רמז לחג הסוכות. הנה עוד רמז. אהרון הכהן, שמביא לנו בעצם את הסוכה, והיום זה יום טוב ראשון של סוכות, בפוטנציאל, אהרון הכהן, כשהדבר לא מתממש, גם הוא מסתלק באותו יום דווקא. הבנתם את העניין? למה אהרון הכהן נפטר מיטתו בראש חודש אב? כי ענני כבוד באו לישראל מכוחו של אהרון הכהן. ועניין הסוכה הוא רמז לענני כבוד שהיו בזכותו של אהרון. זאת אומרת שאתם רואים, ואני מנסה להראות לכם בכמה כיוונים שונים, שכל הדברים הולכים רק לכיוון אחד. אנחנו היום בחג הסוכות. כלומר, אנחנו עכשיו במוצאי יום טוב של חג הסוכות, נכון? אנחנו חוגגים שמחת בית השואבה אצל משפחת מרציאנו. הבנתם, נכון? הרי אתמול בלילה זה היה סוכות, תחילת ראש חודש, עכשיו זה מוצאי יום טוב, מה אנחנו עושים במוצאי יום טוב? שמחת בית השואבה. זכיתם. בעולם פנימי. ואחר כך, דרך אגב, אם אני הייתי רוצה להמשיך, אבל זה ארוך מדי, אז לא רציתי. מה אנחנו אמורים לעשות הערב? כמו ביום מוצאי יום טוב של חג הסוכות. כלומר, לא שמיני עצרת, שמיני עצרת זה תשעה באב. לא, לשאוב מים ממעייני הישועה. זאת אומרת, לשאוב ושאבתם מים בססון ממעייני הישועה. שמחת בית השואבה. משם אפשר לשאוב רוח הקודש ולהיות בגדר של נביא היום. כלומר, מעכשיו עד מחר בלילה. תבקשו נבואה. ואחר כך, ביום תשעה באב, כלומר, עוד שמונה ימים, זה כמו שמיני עצרת, נכון? בדיוק אותו דבר. אבל אצלנו עכשיו זה תשעה באב. שהוא זמן הייחוד הגמור. מה יהיה שם? זיווג. זיווג גדול מאוד בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל. חיבור אינטימי, שכל חיבור מוליד, ושם זה מוליד חבל על הזמן. מגיעים לבחינה של נהיית לעם לשם אלוהיך. כלומר, מה נולד? עם ישראל. וזה יופי. ואם כי עדיין לא נראית בגילוי או בגלוי ולעין כל גודלה של השמחה ושל הייחוד הנעל בימים הראשונים של חודש אב, מה היום אנחנו לא רואים את זה בגלוי. אם לא הייתי בא להגיד לכם, הייתי יכול לתת לכם שיעור אחר, נכון? הערב. מי שנכנס אב, ממעטים בשמחה ולהתחיל לבכות יחד עם כולם, כן? לא, זאת לא השיטה שלי. אני בסייעתא דשמיא מנסה לראות תמיד את נקודת הטוב שגנוזה אפילו במצבים הכי קשים. לא בגלל שאני אמרו לי תעשה ככה כי הם עצובים, כי כולם בדיכאון, כי כולם בלחץ, כי כולם במלחמות, כי כולם בזה, לא. כי זה הטבע האמיתי של עם ישראל. עבדו את השם בשמחה. בואו לפניו ברננה. אז כל המקטרגים והבכיינים למיניהם זה בלתי נסבל.
אז זאת מחלה שצריך כדורים בשביל זה. זה נכון ביחס לעולם הזה. כי בשמי מרום הדברים כבר מהירים ופועלים וממתינים לזמן הופעתם בעולמנו. הכל ממתין. הכל בהיקון. רק מחכים שאנחנו כאן נביא כלי. כלי נקי. ולכן לעתיד לבוא. ישובו הימים האלה להתגלות לפי יסודם העמוק, שהוא טוב מוחלט ושמחה גדולה. ויום תשעה באב יתברר כמובחר שבכל הימים. כך אומרים לנו חז"ל, אני לא ממציא שום דבר. וכאמור, אהרון הכהן הסתלק בראש חודש אב, כי בעומקו הוא באמת חודש של חסדים, ואהרון הכהן הוא חסדים. אז למה הוא הסתלק? כשאתה לא מסוגל, אז יש סילוק. הבנתם? כלומר, מה זה הסילוק הזה? חוסר יכולת לקבל. מה לא קיבלנו ב-17 בתמוז? תורה. מה לא קיבלנו ב-9 באב? ארץ. אתם מבינים? זה שתי החניקות שלנו בין המצרים. כלומר, בחוסר יכולת שלי לקבל תורה מהשמיים, ובחוסר שלי להתייחס לארץ ישראל עם אותה תורה. הנה לכם רבותיי, מי שמבין את זה יבין את כל היהדות. הנה שני הפגמים הגדולים ביותר. חוסר רצון לקבל תורה ולהיכנס איתה לארץ ישראל. זה נקרא בין המצרים. ואפילו, כן, אז קראתי לזה ימי בין הסירובים. כן, ככה קראתי לזה. אני כותב שיעור על תשעה באב, על ימי בין המצרים. קראתי לזה ימי בין הסירובים. זה חוסר היכולת שלהם להכין. כן, פחד. יש פחדים, יש הרבה סיבות. ואפילו חסדים שהם נעלים יותר מאשר בחודש ניסן בעצמו, שהוא כולו חסדים. אומרים לנו חז"ל, חודש ניסן קטן ביחס לחודש אב. דרך אגב, איך קוראים לחודש ניסן? חודש האביב. נכון, מה זה אביב? אב קטן. אביב קטן. לא אב. אב זה גדול, אביב זה קטן. אז מה, אתה בא לעשות לי השוואה בין פסח לבין חודש אב? עכשיו, אם תגיד את זה ברחוב למישהו, הוא יבלע אותך. כי הוא לא מבין. אבל חודש אב הרבה יותר גדול. הרבה יותר חסדים מאשר בחודש ניסן, שזה אביב קטן. אלא שדווקא בגלל ריבוי החסדים שנמצאים בו בשורשו, בחודש הזה, בחודש אב, היה צורך בהלבשתם בלבוש של דין בדמותו של החורבן. שאם כי בחיצוניות הדבר נראה דין מוחלט, חורבן בית המקדש זה לכאורה דין טוטלי, דין מוחלט. מה יותר גרוע מחורבן בית המקדש? הרי שבאמת, באופן פנימי ועמוק, תהליך זה גדוש במידת הרחמים. וכאומרם ז"ל באיכה רבה, קלה או קילה חמתו בעצים ואבנים. כלומר, יש חסדים כל כך גדולים שאתה אפילו לא מסוגל לראות אותם, עד כדי כך שהקדוש ברוך הוא במקום להרוס אותך, כן? אז הוא שלח את חמתו בעצים ובאבנים. מה זה עצים ואבנים? זה הנצרות והאסלאם. העצים זה הנצרות, כולם עם עצים על הגב. דרך אגב, כל יהודי שעושה ככה כשמדברים איתו, הוא עכשיו כאילו נדשק את הצלב, כי הוא נוגע בעץ של הצלב של אמך שמו וזכרו. והאבנים זה המקה, מסתובבים סביב האבן. אז עץ ואבן זה בעצם נצרות ואסלאם. ועל כן, תמצא, במסכת יומא דף נון דלת, סליחה? כל הביתים שלנו מעצבן. לא, אבל אנחנו לא עובדים אותם. אתה לא עובד את זה. אתה לא עובד לעץ ולאבן. אתה לא בא כל היום ומנשק את האבנים, מנשק את העצים. זה לא הופך להיות אידיאל בשבילך. בסדר? זה אמצעים. הם הפכו את האמצעים לאידיאל. שהקרובים היו כאמור בייחוד ביניהם. כן, כך אומרת הגמרא ביום הנ"ד.
והרי ידועים דברי חז"ל שבעת זעם עליון היו הקרובים הופכים פניהם זה מזה, ובהכרח שאם הם היו בעצם בזיווג, שבפנימיות היה כל חסד ורחמים ורצון. ולעתיד לבוא, כשתתגלה האמת הפנימית, זה עכשיו רבותיי, עכשיו זה לעתיד לבוא. כלומר, מי שכתב את זה, כן, אני כתבתי את זה, אבל רבותינו שכתבו, כשכל פעם שהם אמרו לעתיד לבוא, תמיד זרקו את זה לעתיד, כאילו זה לא היה שם. אבל העתיד שהם דיברו עליו זה ההווה שלנו. כלומר, אני צריך לכתוב היום, ולהווה שבא, ולעת עתה, כן? נכון להיום, הוויה המקום, יהיו הרחמים מגולים. שמעתם על אותו יירוט של כיפת ברזל שהיה אמור ליפול על האזריאלי וירו שלושה יירוטים ופספסו ועשר שניות לפני שהטיל נפל פתאום קמה רוח שאנשים שהיו באזור אמרו הכל אף והטיל כאילו זז עד הים והם אמרו את זה בעצמם האיש אמר, לא דתי, כן? האיש אמר, הרגשתי שהקדוש ברוך הוא נתן בעיטה לטיל וזרק אותו לים. זה היה רוח של עשר שניות, בול, רק מה שצריך. הכל אף, לא יודעים איפה באה הרוח הזאת. ותהפוך כל התקופה הזאת להופיע בהתאמה מלאה ליסודה הפנימי שהוא רחמים. ואז יהיה יום תשעה באב, ראש ואב, לכל מועדי השנה. דרך אגב, חז"ל אומרים לנו עד תאמר תשעה באב, אלא תשועה באב. ויש מחכמי הסוד שהשוו בין השבתות, עכשיו תשימו לב, אני נכנס עוד יותר עמוק, שנמצאות בין המצרים לזמן סעודה שלישית בכל שבת. כלומר, השבתות שיש לנו עכשיו בזמן בין המצרים, נכון? הייתה לנו שבת שעברה, יש לנו עוד שבת, זה עדיין בין המצרים. כן. אומרים לנו חכמי הקבלה, זה כמו סעודה שלישית בכל שבת. כלומר, השבתות שאנחנו חיים אותם עכשיו, בין המצרים, זה כמו סעודה שלישית. שהוא זמן של גילוי רעבה דרעבים. כלומר, רצון הרצונות, כתבתי לכם בסוגריים, כלומר, גילוי האידאל העליון ביותר הנקרא רצונו יתברך. זה מה שמתגלה בזמן הזה. שכידוע, בדרך כלל, תפילת מנחה היא סוד מידת הדין, נכון? כל פעם אנחנו אומרים תפילת מנחה, מה זה תפילת מנחה? דין! והנה, למרות זאת, בשבת, הזמן הזה, בדיוק של מידת הדין, נהפך לזמן של גילוי רצון. ואני תפילתי לך, אדוני, עת רצון. אלוהים ברוב חסדך, ענני. באמת אישך. אתם מבינים את המקבילה? כלומר, מה שבדרך כלל הוא מידת הדין, הופך להיות בשבת מידת הרחמים, רצון הרצונות. הדבר הגדול ביותר של הקדוש ברוך הוא שמתגלה בעולמנו. ולכן תבקש כל מה שאתה רוצה במנחת שבת. לכן אין הרבה אנשים בבית כנסת. כי זאת הקליפה הגדולה ביותר, זה היצר הרע. אני לא מבין את זה. אחרי זה, זה גם מתמעט. סעודה שלישית. כן, מה? נכון, נכון. גם מנחה של יום יום. לא, במנחה של יום יום זה מידת הדין. קשה להפוך את מידת הדין של יום יום למידת הרחמים. אי אפשר לומר שבמנחה של יום רגיל אנחנו ברעבה דרעבית. כן? בסדר, מתי? במנחת שבת. מנחת שבת. אליהו הנביא, שמואל, משה רבנו, כולם כתוב בזוהר ובגמרא ובעוד כמה מקומות שכולם נענו בגלל שהתפללו באותה שעה במנחה של שבת, לא במנחה של חול. לכן זה הופך להיות חסדים ורחמים. ישנו מאמר חז"ל, אב אריה, מזל אלול בתולה. כן, זה מין קודים, ככה חכמים אוהבים בקיצור כי אין להם זמן... כן, אחרי זה אתה תעבוד כדי לחפש. אז אב אריה, אנחנו מבינים, כלומר, המזל של חודש אב הוא מזל אריה. מזל אלול, בתולה. למרות שאין למעלה שום צורה ושום עניין גשמי, חס ושלום, כן? לא לחשוב שיש בעולמות העלולים האריות ובתולות, כן?
שם אצל השכנים שלנו הם חושבים שיש. קיבלתי בפייסבוק צילום של אחד עם אבן גדולה מאוד באיברים האינטימיים שלו, ערבי, מוסלמי, כי הוא שומר על האיבר הזה שכשהוא ימות יהיה לו 72 בתולות. אז כתבתי לו, 72 בתולות לא יהיה לך, אבל בתולות בנות 72 כן. ישנם רמזים על מה שקורה בעולמות האידיאליים דרך האותיות הקדושות, ומהן אנו למדים איך השם יתברך מנהיג את עולמנו, עולמו, לפי המזלות המופיעים בסדר חודשי השנה. אז כשאתה אומר אריה, זה אותיות, א', ר', י' וה', זה מה שמעניין, אל תתחיל לחשוב שזה מין... אין שום דבר בשמיים, אין צורות, חס ושלום. וחז"ל קבעו לפי התכונה הרזית של החודשים, כי חודש המיועד באופן ממשי לפעול בו כדי להתקרב יותר לערכי השמיים, הוא דווקא חודש אב. הנה לכם. כלומר, מה זה להתקרב? תשובה. כלומר, הזמן המיוחד ביותר בשנה לתשובה הוא לא חודש אלול. אומרים חכמי הקבלה, הוא מתחיל כבר באב. זה התחיל ברמז בתמוז. לכן אמרו דורשי רשומות, תמוז, ראשי תיבות, זמני תשובה ממשמשים ובאים. אבל מתי זה ממש מגיע? בחודש אב. דווקא חודש אב, ובאופן מדויק יותר, בטו באב. כלומר, מתי זה בעצם הזמן של התשובה הגדול ביותר? בטו באב. מה עושים בטו באב? קוראים לזה היום חג האהבה, כן? זה קצת עיוות של המציאות המציאותית, אבל נשאר משהו. מה קרה בטו באב? מה יש בטו באב? אז המשנה מביאה כמה דברים שקרו. אני לא אעבור על כל הדברים. פסקה, זה בביתה. נכון, פסקה מיטה, פסקו מילה לקבורה, כל מתי ביתה, ומלא דברים. לא חשוב עכשיו. חמישה דברים. כן. מה שמעניין אותי זה שאם יש חתונות בעולם הזה, בט"ו באב, זה בגלל שיש חתונה אחת גדולה למעלה. כלומר, לא יכולה להיות חתונה כאן אם לא קדמה לה חתונה עליונה בין הקדוש ברוך הוא לבין כנסת ישראל למעלה. צריך להבין טוב טוב את הרעיון הזה. ועכשיו אני נותן לכם תשופה, טיפ לכל הרווקים והרווקות. אם אתם רוצים להתחתן, אתם לא צריכים לבקש מהקדוש ברוך הוא שישלח לכם את הזיבור. תבקשו מהקדוש ברוך הוא שיתחבר לכנסת ישראל, הוא בעצמו. והוא יגיד, היא דואגת לי כל כך שאני אתחתן אני אדאג לה. עם הקלה שלי כנסת ישראל, אני אדאג לבחורה הזאת. תאמינו לי, זה פועל. כלומר, הבחורים והבחורות תתפללו על החיבור של הקדוש ברוך הוא עם השכינה, על החתונה הזאת, ותקבלו חתונה שלכם. ותבואו להגיד לי אחר כך. יש פה עניין גם של שנת אורלה. כי אני שמח שאומרים לי גם בשורות טובות. יש פה עניין של שנת אורלה, שלמשל אם אדם שותל דווקא בזמן הזה, הוא מרוויח שנה אחת של אורלה, כלומר שבפוטנציאל יש פה... יש גם דבר עמוק בזה. עמוק מאוד, כן. וכיוון שראשית התשובה היא בעבודתו של האדם בחיזוק יראת השמיים שבו. כלומר, מהי המדרגה הראשונה של התשובה? יראת שמיים. אתה לא יכול להתחיל בתהליך של תשובה אם אין לך יראת שמיים. אז הכוח הזה מופיע דווקא במזל אריה המיוחס לחודש אב, ואריה אותיות יראה. כלומר, אריה זאת היראה. כלומר, מזל אריה מוליד בנו יראת השם, שהיא ראשית לכל גילוי החוכמה. ראשית חוכמה, יראת השם. שקודם, כן? שקודם בזמן להופעת מזל בתולה. כלומר, אם יש לך יראה, כלומר, מזל אריה, אתה תגיע למצב של ניקיון טוטלי. אתה תהיה כמו בתולה. מה זה מזל בתולה? שאני מתחיל מחדש. אני נקי ביחס לקדוש ברוך הוא, כמו אישה בתולה, שאיש לא ידעה.
אותיות בטל או בטל וו כ. לא בטל מלשון ביטול, אלא להעלות על טל, על גבעה, מקום גבוה, את הוו ואת הה. והעניין הוא שבחודש אב, על ידי היראה שמתגברת באדם, וזה מה שצריך לעשות בחודש הזה, להגביר אצלנו את יראת השם, אז הוא מעלה ומגביה, סליחה, יש פה טעות, את האותיות וו ה שבשם הוויה, ברוך הוא, אל התל הגבוה המסמל את שורשם העליון שהוא סוד בית המקדש. וזהו מזל אלול בתולה אותיות בתל וו וכן. כלומר, איך אני מגיע למזל בתולה? על ידי שהגברתי בעצמי את תכונת היראה. כלומר, אריה מביא לבתולה. אב אריה, מזל אלול בתולה. זה מה שאמרו חז"ל, עכשיו הבנתם את הקוד. וזה ביור מאמר חז"ל, עכשיו יש המשך למאמר שלהם, אחורי ארי ולא אחורי אישה. עוד קוד, עוד צופן. מה זה אחורי ארי ולא אחורי אישה? פירוש, החצי הראשון של כל חודש נקרא פנים, וחציו השני נקרא אחור. ואם ימתין האדם בתשובתו עד לימי הסליחות בחלק האחורי, כלומר, מה זה החלק האחורי של זמן התשובה? אלול. אז אחורי אלול, אומרים לנו חכמים, ולא אחורי אישה. כלומר, לא אחורי בתולה. של חודש אלול, הרי שמפסיד בזה את זמן האיכות של התשובה המתחיל כאמור בתת וב באב, שהוא האחור של חודש אב. אז אומרים לך, מתי תתחיל את התשובה? אחורי אב ולא אחורי אלול, כלומר אחורי אריה ולא אחורי אישה. הבנתם את הקודים? וזהו אחורי ארי ולא אחורי אישה, שהתשובה האיכותית היא באחור של אב, כלומר שבוע הבא, עוד שבוע וחצי. בט"ו באב צריך להתחיל לתת גז בעניין של יראת השם, של תשובה אמיתית. כי אם תמתין כמו הילד העצלן עד סוף הקיץ, כן, באחורי בתולה, כן, ויום לפני המבחן תתחיל לבכות, לא קניתי מחברות, לא קניתי זה, הולך לדיכאון, הולך לישון כמו איזה, כן, זה לא עובד ככה. לכן באחור של אב שהוא מזל אריה, ולא באחור של אלול שהוא מזל בתולה. רמז לאישה. והנה ראשית התשובה היא ביעור המידות הרעות מן האדם. כלומר זה עכשיו. ומהי המידה הראשונה? והראשונה מבין אותן מידות רעות היא שנאת חינם איש לרעהו. תשימו לב שלרעהו זה לרע של ה' ו'. זאת אומרת שלא הבנת בכלל מה צריך לעשות עם שתי האותיות האחרונות של שם הוויה, י' כ' ו' כ', ו' כ' זה ה' ו', וזה מופיע בחודש שלנו בהתחלה, ה' ו'. איש לרע הוא, לרע הוא ה' ו'. כלומר, אם לא הבנת שמה שמגביל אותך, עכשיו אני חוזר למה שאמרתי בתחילת השיעור, מה שמגביל אותנו מלראות את האור האמיתי ואת השמחה, לחוש אותה כמו שהיא באמת בעולמות הפנימיים העליונים, זה בגלל שאתה עדיין בשנאת חינם. עכשיו, לסנוא את השני זה קל, כולם אומרים לכם, נכון? אבל אני אומר לכם יותר גרוע, לסנוא את עצמכם. כי יש אנשים ששונאים את עצמם מבפנים, ועל זה צריך לעשות עבודה מאוד מאוד רצינית. אנשים שהם לא רוצים לחיות, אנשים שלא רוצים להמשיך, אנשים שהם בדיכאון, זה בגלל שיש מנה קדושה של שנאה עצמית, וצריך מיד לטפל בדבר הזה. כי אם אתה לא מסוגל לאהוב את עצמך, אתה לא תוכל לאהוב את השני. ואהבת לרעך כמוך. לכן, לעומתה, ואהבת לרעך כמוך, זה בעצם התיקון של זה. כמו שכתוב בויקרא י"ט, כן? כשאתה שואל מישהו ברחוב מי אמר ואהבת לרעך כמוך, אומרים לך רבי עקיבא. לא, זה כתוב בתורה רבותיי. רבי עקיבא רק אמר שזה כלל גדול בתורה. מה זה כלל גדול בתורה? מי שרואה את הכלל. שזה הכלל.
מה? אין יותר כלל מהדבר הזה. כלומר, אין תורה יותר כללית מ- ואהבת לרעך כמוך. זה הכלל של כל התורה כולה. בסדר? יש בעניין הזה סודות עמוקים שאין לנו עכשיו את המקום לפתוח את זה, אבל זאת הנקודה המשמעותית ביותר. הוא כלל גדול בתורה, כדברי, כן, לא אבי עקיבא, הייתי באב, אבל רבי עקיבא. מכילה, אני כותב את השיעורים ככה ביום, כי אוסנת ביקשה ממני אתמול, אז אמרתי לה, טוב, עוד לא כתבתי. אז כתבתי את זה לפני כמה שעות. ובאמת ראינו כי בעבור שנאת חינם חרב בית המקדש. הייתה שנאה שקדמה לחורבן, נכון? שנאה לארץ ישראל. הרי זה מה שהביא לחורבן. בזמן המרגלים במדבר. לא רצו להיכנס לארץ. בגלל זה אנחנו בוכים עד היום, מה אתם חושבים? זה מצחיק אותי כשאני רואה אנשים שנותנים שיעורים על תשעה באב ואף אחד לא מזכיר, אף אחד לא מזכיר את זה. למה? הולכים רק על התוצאה. חורבן בית המקדש. רגע, מאיפה זה התחיל? חטא המרגלים. בלילה ההוא, בכיתם? אני קובע לכם בכייה לדורות, ככה אמר הקדוש ברוך הוא. אתם בוכים, אתם מתלוננים על ארץ ישראל, אתם חושבים שזה סתם דבר? אני מלומד תורה פה, אני לומד תורה שם, מה הבעיה העיקר שאני לומד תורה? לכן בעבור שנאת חינם. ומה זה החינם הזה? מה זה חינם? זורק. מה זה שנאת חינם? זה הפשט. מה העומק? החלק שבנו שנקרא חינם, זה שאנחנו לא עשינו כלום כדי לקבל אותו, הנשמה. כלומר, כשאני שונא חז ושלום את החלק שנקרא אצלך חינם, זה הפגם הגדול ביותר. כי אני שונא את האלוהי שמחיה אותך. אוי ואבוי. זה נקרא שנאת חינם. הבנתם? כל אחד מאיתנו יש לו דבר שהוא קנה, ויש דבר שהוא קיבל חינם. מה הוא קיבל חינם? נשמה. אלוהי, נשמה שנתת בי. אני לא עשיתי כלום. אלוהה. בסדר? זה נקרא חינם. כשאני שונא איש או אישה מעם ישראל, את מה אני שונא? את הקדוש ברוך הוא שנמצא בו, את החינם הזה. זה נקרא שנאת חינם. אתם מבינים למה אני אומר כל פעם שהצדיקים הגדולים היום זה חיילי צבא הגנה לישראל? כי הם הולכים לקרב באהבת חינם, בלי לעשות חשבון, באהבה טוטלית שלמה. שאלו צוות שלם שנכנס אתמול חדש, מתגייסים. אתם חושבים שמדינת ישראל מחזירה ללוחמים מה שמגיע להם באמת? בחור צעיר, בן 18, אמר, אני לא מחכה לשום דבר, אני הולך כדי להילחם על העם שלי, על הארץ שלי. ועל העקרונות שלי. הוא לא אמר תורה, אבל זה מה שזה אומר. זה אותו דבר, רבותיי. אין אדם שיכול להגיע לקרסול של אותו ילד. זה נקרא שנאת חינם. אז בגלל זה חרב בית המקדש. ולא ייבנה מחדש...